רותם אצגר, בהכשרתי אני מטפל פסיכודרמה. אני מודה לכם שאתם צופים בסרטון שלי. ברשותכם, אבקש דקה מזמנכם, ועד להסביר לכם מדוע אני זקוק לתמיכתכם. ברצוני להוציא לאור ספר טיפולי בשם שומר הדרך. ספר שמספר בצורה לילתית את הדרך והמסע שעובר אדם שחווה חוויה טראומטית, דרך סיפורי אישי, כסרן במילואים, בגדוד הנדסה קרבית במבצע צוק איתן בעזה, מפגש עם המוות, עם השכול, והצמיחה מתוך הטראומה. זהו ספר המעורר מחשבות רבות, ונותן עצות טובות לכל מי שמתמודד עם עניין דומה. זה ספר שנותן כלים מעשיים איך להפוך ממתמודד ושורד לאדם החי חיים של מלאות. זה ספר שמתאים לכל מטפל, לכל המתמודדים קשיים רגשיים, ובעצם לכל אחד. הספר נמצא בשלבי ההפקה האחרונים, אך בכדי שיראה אור, אני זקוק לעזרתכם הכספית. שוב תודה שצפיתם בסרטון שלי. נשמח אם תוכלו לשתף במעגלים חברתיים את הסרטון, ובככה להגיע לסכום היעד.